לא היה לי מושג, לא היה לי מושג. פתאום אני רגע אחד מפגינה, הולכת סבבה. ברגע הבא פשוט מרתקים אותי לרצפה, חמישה שוטרים, כאילו ממש תופסים אותי פה, יש לי סימנים של אצבעות, תופסים אותי פה מהידיים. פשוט לא ראיתי מאיפה הדבר הזה הגיע, והם גם מושכים, כאילו הם תולשים את המגפון מעליי, והוא נתפס לי בשיער. והם גם פשוט מושכים אותו. הם מרימים אותי, הם סוחבים אותי, כל שיודעת זה שהידיים שלי כואבות, ואיזשהו שלב נקרא זיכון, אני עושה ככה עם היד כזה של וואו, כאילו הקלה. הם לא ממש מצליחים להחזיק אותי, אני נופלת עם הראש לכיוון הרצפה. כאן השוטרים ממש מכופף לי את היד, אני רק צועקת להם, זה כואב לי, אתה שובר לי את היד, זה כואב לי. אומרת להם שאני לא מתנגדת, שאין להם סיבה להשתמש בכל כך הרבה כוח, אז בשלב הזה הם באמת עוזרים לי לקום ומלווים אותי לניידת. הם יכלו להגיד לי, וואו, גברת, תזוזי הצידה, את לא אמורה להיות פה, והייתי זזה הצידה. אני חושבת שהשנה אני אסתיים על חצי שנה עם המילואים. מבחינתי בתור מילואים ניקית, הם כוחות הביטחון, אני כוחות הביטחון. כאילו אני מעריכה ומכבדת אותם. אלימות מצידי זה לא משהו שיקרה. משטרת ישראל אמורים לשמור עליי. אני לא אמורה לחוות אלימות כזאת מהם, גם לא בתור מפגינה. התפיסה של בן גביר פשוט מחלחלת לשורות המשטרה. ואני חושבת שזה בדיוק הפער של איפה שברגע שאני פושטת את המדים, את הדרגות רסר, את הכל, אני כבר לא משנה בתור גורם.